לרגע זה. העניין הבא הערב. אחד מראשי משפחת אל-מרבוע בלוד יצר הערב קשר עם חדשות 10 והעביר צילומים שלטענתו מנקים את אחיו מהחשד לרצח אישה בשבוע שעבר. התיעוד הזה עדיין לא עבר למשטרה. כתבנו דורון הרמן מביא אותו לראשונה. זהו תיעוד נדיר של חיסול ובריחה לעיני המצלמות. מאחורי העצים יורה חשוד בחדרה אל-גריבה בת ה-50 והורג אותה. בלש אלי לוי שבמקרה נקלע למקום יורה לעברו, אך החשוד מצליח לברוח. זה קרה בשבוע שעבר, בשעת ערב. משפחת אל-גריבה הייתה מחוץ לביתה, כאשר נורו היריות שחיסלו את חדרה ופצעו קשה את בעלה. חדרה עוד הספיקה לפני מותה לגונן על בנה שנפצע מקליע ברגלו. הנה כאן החשוד נופל, מתרומם וממשיך לברוח כשבידו אפשר לראות נשק. הבלשים דולקים אחריו. בשלב הזה ניתן לראות איך החשוד מעביר את כלי הנשק לאחד הנערים שהיה בסביבה וממשיך בבריחה. זווית נוספת של מצלמת האבטחה ממשיכה לתעד את המרדף הדרמטי בלב לוד. הנה כאן השוטר אלי לוי יורה שוב לעבר החשוד, מבין שלא פגע בו וממשיך בריצה. וזוהי כבר סצנת הסיום. החשוד מתחבא בבית קברות סמוך, השוטרים אחריו. רק כעבור דקות ארוכות הם מצליחים לעצור חשוד מחמולת אל-מרבוע בלוד שהייתה בסכסוך עם משפחת אל-גריבה. התמונות האלה שנחשפות לראשונה אמורות לטענת משפחת אל-מרבוע לנקות את אחים עבד מהרצח הזה. כמובן דורון הרמן, אתה פענחת את הדברים האלה שמגיעים מהמשפחה, לא אל המשטרה, מגיעים אלינו. דווקא זה מצביע על מה? חוסר אמון שלהם במשטרה? כנראה. תראה, כל היחידה המרכזית של מחוז מרכז יושבת עכשיו וצופה בחדשות 10 בגלל שממתינים לתמונות האלה שאולי יפתרו להם כמה דברים שהם לא הצליחו לפתור בעצמם בפענוח הזה, למרות שיש להם חשוד. האח של אחד האחים בחמולת אל-מרבוע, מי שיצר איתנו קשר היום ממקום מחבואו הוא מוחמד אל-מרבוע. הוא אמר, אני רוצה לפנות אליכם לפני שאני פונה למשטרה עם הצילומים האלה שלטענתו מנקים את אחיו מהרצח. הוא אומר, האיש שרואים בתמונות בבירור זה לא אחי, עבד, זה מישהו אחר. והתמונות האלה, אני מניח, יועברו בצורה כזו או אחרת למשטרה. אני יכול להגיד שהשיחת טלפון איתו הייתה ממקום מחבוא. הוא אומר שהוא חושש שהמשפחה השנייה, אל-גריבה, תפגע בו, והם חוששים, כולם מסתתרים. זאת הזדמנות די נדירה, אפשר להגיד, יעקב, להתכתבות הדי תקדימית הזאת של החמול מלוד לבין המשטרה דרך אמצעי תקשורת. אז מתי זה יגיע למשטרה? אני מניח שבשעות הקרובות, הכי מאוחר מחר בבוקר, המשטרה אולי תוציא צו כדי שיועברו החומרים אליהם. האיש הזה שדיברתי איתו מתוך חמולת אל-מרבוע אמר שהוא בעצמו מתכוון לאחר שהדבר הזה ישודר להעביר בעצמו גם את התמונות וגם את כלי הנשק שלטענתו הוא מחזיק בו, הכלי נשק ששימש ברצח הזה. הדברים האלה אנחנו כמובן נעקוב אחריהם ונמשיך לעדכן. יעקב. תודה רבה. עכשיו נעסוק בהרחבה בפיצוץ